הרגש השלישי שעליו אני ארצה לדבר, בעצם אפשר להתייחס אליו בשני שמות שונים. בהקשר של סכסוך, כשאנחנו מדברים על חסמים, אנחנו מדברים על ייאוש. ייאוש כחסם מאוד מאוד מרכזי ליישוב של סכסוך, ייאוש כחסם מרכזי בעיקר באותן חברות שנמצאות בסכסוך כבר הרבה מאוד שנים, בדרך כלל מעל דור אחד, ולכן חוו כבר לא מעט חוויות של ניסיון ליישב את הסכסוך, אסקלציה שלו, הסלמה שלו, די-אסקלציה שלו, ואז רה-אסקלציה שוב. זאת אומרת, סיבובים חוזרים ונשנים של ניסיונות ליישב, כישלון, אכזבה, ניסיון חוזר ליישב, ולכן בעצם ייאוש הופך לאלמנט מאוד מאוד מרכזי במצבים האלה. ייאוש, או אפשר להגדיר את זה גם כחוסר תקווה. כשאנשים חשים ייאוש, כשאנשים חשים חוסר תקווה, הם הופכים לאפתיים. אנחנו יודעים שתקווה היא אחד המנועים המרכזיים ביותר שיש לבני האדם בכלל, ובטח לבני האדם שחיים בסכסוכים, אחד המנועים המרכזיים ביותר שמניע אותם אל עבר בכלל חיפוש של פתרון, או חיפוש של איזשהו ניסיון לייצר שינוי. כשאנשים חשים מיואשים, הם לא מחפשים. הם לא מחפשים, אין להם את המוטיבציה לעשות משהו, ואז לפעמים אנחנו נתקלים במצבים כמעט פרדוקסליים, שבהם אנשים מוכנים לעשות פשרות, מוכנים לקדם את היישוב של הסכסוך, אבל לא מוכנים לזוז מהכיסא שלהם, ואפילו לנסות ולעשות משהו כדי לקדם את המצב הזה. מה שמאוד מעניין בהקשר של ייאוש, זה שייאוש יכול בעצם לנבוע משלושה סיפורים שונים לחלוטין בהקשר של סכסוכים. הסיפור הפופולרי ביותר, או השכיח ביותר בהקשר של ייאוש, יהיה סכסוכים כמו שלנו לא יכולים להיפטר. אנחנו חיים במקום מאוד מאוד ייחודי, אני בטוח כשאתם שומעים אותי מספר את זה, אתם חווים, זה תמה שאתם שומעים לא מעט בהקשר של הסכסוך היהודי-ערבי. הסכסוך הזה הוא ייחודי, הוא לא דומה לשום סכסוך אחר ברחבי העולם. זה סכסוכים כאלה פשוט לא יכולים להיפטר. זה סכסוך שלא יכול להיפטר. כשאנשים חשים ייאוש, הם אומרים לעצמם, זה פשוט לא יכול לקרות. לא משנה מה אנחנו נעשה, לא משנה מה הם יעשו, לא משנה מה יקרה בדינמיקה של היחסים, סכסוכים מהסוג הזה פשוט לא נפטרים. ושום דבר שאנחנו נעשה בהקשר הזה, או כמעט שום דבר שנעשה בהקשר הזה, לא יכול לשכנע אנשים שזה יכול לקרות. והם לא יכולים לראות מעבר מה שנקרא, למטר הבא, או לטווח הזמן המאוד קצר, שבו הם באמת רואים ששום דבר לא קורה. סיפור שני, בהקשר שיכול להוביל אנשים לייאוש, ופה אנחנו קצת מתחברים גם להקשר של שנאה שדיברנו עליה קודם, וזאת האמירה של הם לעולם לא ישתנו. זאת אומרת, סכסוכים כאלה יכולים אולי להשתנות, אבל לא עם השכנים האלה שהגורל נתן לנו. אנשים מהסוג הזה לעולם לא משתנים. הסכסוכים אולי כן נפטרים, ואנחנו אולי היינו מוכנים לעשות דברים כדי לקדם את היישוב של הסכסוך, אבל היהודים האלה או הערבים האלה הם לעולם לא ישתנו. ואין מה לעשות, וזה לא משנה מה נעשה, וזה לא משנה איזה מחוות נעשה או איזה פשרות נעשה, הם לעולם לא ישתנו. כשאתה חושב שהצד השני לעולם לא ישתנה, אין לך תקווה. כי תקווה אומרת משהו פה יכול להשתנות, ואם הם לא ישתנו, קשה מאוד להאמין שאפשר לקדם פה יישוב של הסכסוך. וסוג שלישי של ייאוש, שהוא פחות שכיח בסכסוכים קשים, בהקשר של הסכסוך היהודי-ערבי, אני חושב שהוא דווקא כן שכיח בשנים האחרונות, הוא ייאוש שאומר, דווקא אנחנו לא נשתנה. זאת אומרת, אני מאמין שסכסוכים כאלה יכולים להיפטר, אני אפילו מאמין שהצד השני, אם זה היהודים או הערבים, יכולים להשתנות, אבל אני מכיר את החברה שלי, והחברה שלי לא תשתנה. יש לי הרבה דברים טובים להגיד על החברה שלי, אבל בהקשר של הסכסוך, הרוב המכריע של האנשים בחברה שלי הם נוקשים, הם לא פשרנים, הם לא מאמינים שאפשר לעשות שינוי, וזה לא ישתנה לעולם. ודווקא בגלל הצד שלי, או בגלל החברה שלי, אני מיואש ולא מאמין שאפשר לשנות משהו. מה ההשלכות של הסיפור הזה? מה ההשלכות של הסיפור של ייאוש בהקשר של סכסוכים מתמשכים, סכסוכים קשים? שתי ההשלכות או שתי התוצאות המיידיות של אנשים מיואשים בסכסוך היא קודם כל אפתיה מוחלטת. אפתיה מוחלטת זה אומר
כמעט לא משנה מה קורה מסביבנו, לא משנה מה יגיד הצד השני, לא משנה אם יש פתאום איזה צד שלישי שיכול היה אולי לקדם יישוב של הסכסוך ושמוכן להיות יותר מעורב, לא משנה אם העולם כולו מסביבנו משתנה ולוחץ עלינו, אנחנו לא נעשה כלום כי אנחנו מיואשים, ומיואשים זה אפתיים. ומיואשים ואפתיים לא זזים מהכיסא, כמעט לא מעורבים בתהליכים הפוליטיים, לפעמים אפילו לא הולכים להצביע בבחירות, ובטח לא יצאו לרחובות בגלל דברים שקשורים לסכסוך. אולי ראינו בקיץ האחרון שכן יוצאים לרחובות, אבל יוצאים לרחובות מסיבות אחרות. והתוצאה השנייה המשמעותית של ייאוש היא שאנשים מיואשים שלא מחפשים פתרון, כמובן גם לא יהיו מוכנים להיות פתוחים לרעיונות חדשים, לא יהיו מוכנים לקחת סיכונים, ובטח שלא יהיו מוכנים לעשות איזשהו מאמץ כדי להיות יצירתיים ולחפש פתרונות חדשים לסכסוך. זאת אומרת שהייאוש תוקע אותנו. הייאוש תוקע אותנו כי הוא תוקע אותנו מבחינת המחשבה, אין יצירתיות, אין פתיחות מחשבתית, אין נכונות לקחת סיכונים, והוא תוקע אותנו מבחינת הפעולה, אנחנו לא נעשה כלום, או כמעט לא נעשה כלום, בהקשר של ניסיונות ליישב את הסכסוך. כשאנחנו כן רואים תת קבוצות בתוך החברות, אם זה היהודית ואם זה הערבית, וקשה להגיד שיש פה ייאוש מוחלט, כי אנחנו כן רואים שיש אנשים שעושים פעולות אל עבר ניסיון לקדם חיים משותפים או ניסיון ליישב את הסכסוך, ברוב המקרים הקבוצות האלה מאוד מאוד התקשו לגייס אחריהם ציבורים רחבים במצב של ייאוש דומיננטי, והם התאפסו על ידי רוב החברים בשתי החברות האלה כאיזשהו מיעוט, לפעמים קצת משוגע, לפעמים אפילו בוגדני, כי איזה סיבה יש לנסות ולייצר איזשהו שינוי אם אתה יודע שאי אפשר ליישב את הסכסוך ושהצד השני לעולם לא ישתנה. אז מה כן עושים בהקשר של הייאוש? ופה זה בהחלט שאלה לא פשוטה, כי להוציא אנשים מתוך ייאוש זה מצב מאוד מאוד לא פשוט. ושוב, כדי להבין איך אפשר לשנות את המצב הזה, צריך לחזור לסיפור המקורי. ונתחיל דווקא מהסיפור שאומר, קונפליקטים כמו הקונפליקט שלנו לא השתנו או לא יכולים להיפטר, ופה צריך לעבוד במקביל על שני תהליכים חינוכיים מאוד מאוד משמעותיים, אבל אפשריים. דבר אחד זה להראות לאנשים שקונפליקטים ברחבי העולם, קונפליקטים דומים בצורה כזאת או אחרת, נפתרו. והם היו קונפליקטים לא פחות קשים מהקונפליקט שאנחנו חווים. ואנחנו עושים את זה בלא מעט תהליכים, בעיקר עם סטודנטים, שבהם אנחנו מראים להם, תראו, גם במצב בדרום אפריקה, גם במצב בצפון אירלנד, גם במצב בקונפליקטים שאנחנו קוראים להם קונפליקטים קשים, קונפליקטים ממושכים אחרים, אנשים בהתחלה לא האמינו שהסיטואציה יכולה להשתנות. אבל על ידי לחץ, אם זה מלמטה למעלה, או אם זה מקבוצות חיצוניות לקונפליקט, נוצרו שינויים מאוד מאוד מעמיקים. והשינויים האלה יכולים להתבצע בצורה יחסית מהירה. אבל התהליך השני, שבלעדיו התהליך הזה שבו אנחנו מראים קונפליקטים אחרים, לא יהיה לו שום אפקט, הוא תהליך שבו אנחנו צריכים להבהיר לאנשים, אם זה תלמידים שלנו, אם זה סטודנטים שלנו, ואם זה אנשים בשתי החברות האלה, להבהיר להם שזה נכון שיש אלמנטים מסוימים שהם ייחודיים לקונפליקט שאנחנו חווים, אבל בהרבה מאוד היבטים הקונפליקט הזה דומה ואפילו שווה ללא מעט קונפליקטים שהתקיימו ועדיין מתקיימים ברחבי העולם. וכשאנחנו מראים, למשל לסטודנטים, ועשינו את זה בלא מעט סימולציה, מראים להם, תראו, את הקונפליקטים ברחבי העולם אפשר לחלק לכל מיני סוגים. והקונפליקט שלנו נמצא בתוך קבוצה עם לא מעט קונפליקטים אחרים. והוא לא ייחודי, הוא ייחודי בדברים מאוד מסוימים, אבל זה בשוליים. בהרבה מאוד מאפיינים הוא דומה ללא מעט קונפליקטים אחרים. פתאום הם מתחילים להגיד לעצמם, רגע, אם הוא דומה, ואם הקונפליקטים האחרים נפתרו, אולי שווה לנסות לבדוק. זה לא שיש לנו פתרון, אבל אולי שווה לפחות לפתוח את האוזניים, לפתוח את העיניים, להיות יותר פתוחים, להיות יותר יצירתיים. יכול להיות ששווה לנסות ולבדוק. והדבר השני שאנחנו צריכים לעשות, או התהליך השני שאנחנו צריכים לעשות, קשור למה שמוגדר, אם זה בספרות הפסיכולוגית, כחוללות או כאפיקסי. לתת לאנשים את התחושה
שיש להם את היכולת לעשות שינוי. יש להם את התחושה לעשות שינוי כפרטים, ויש להם את התחושה, את היכולת לעשות שינוי כקבוצות. והתחושה הזאת היא תחושה שיכולה לנבוע משינויים שנוצרו במקומות אחרים בעולם, אם זה האביב הערבי כדוגמה, בהיבטים אחרים של החברה שלנו, שלא קשורים לסכסוך, כמו למשל כל נושא הצדק החברתי, אבל לתת לאנשים את התחושה שיש לאנשים כוח לייצר שינויים. ואם אנשים יאמינו שקונפליקטים אחרים נפתרו, קונפליקטים אחרים שהם מאוד מאוד דומים לקונפליקט שלנו, ולכן כדאי אולי לבדוק אפשרות לחפש פתרונות גם לקונפליקט שלנו. ובמקביל גם יאמינו שלאנשים יש כוח, ואנשים מסוגלים לחולל שינויים, שני הדברים האלה ביחד יכולים לקדם תקווה, להפחית ייאוש, ואולי להוציא גם אנשים מהאפתיה שלהם אל עבר ניסיונות לקדם חיים משותפים וניסיונות ליישב סכסוכים.